תקשיבי, אם חשוב לך לרדת במשקל ולקבל מחמאות בקיץ, אז אני רוצה לתת לך מתנה שיכולה לעזור לך להאיץ את חילוף החומרים בגוף ב-50% ולרדת במשקל באופן טבעי ובפחות מאמץ. היי, שמי ירון אלטון אדרי, וב-25 שנה האחרונות עזרתי למעל 7,000 נשים לרדת במשקל בצורה בריאה. ואני רוצה להזמין אותך להירשם בחינם להרצאה מרתקת שבה תלמדי את 3 השלבים של השיטה, כיצד להאיץ את חילוף החומרים ולהרגיש שבעה לאורך היום. השיטה שלנו עוזרת במיוחד לנשים מעל גיל 50 שיודעות שחילוף החומרים שלהן האט, שהן עולות במשקל למרות שהן מקפידות על התזונה והן מתקשות להוריד את השומן הבטני. אם ניסית לרדת במשקל כבר אולי 10 פעמים בחייך, אם את עושה כושר ואת עדיין לא מצליחה לרדת מידה בבגדים לגזרה שאת רוצה, ואת לא מבינה מה קורה, התשובה היא חילוף חומרים איטי. בהדרכה שלי אני מסביר את כל השיטה איך להאיץ את חילוף החומרים ולאפשר לגוף לשרוף שומן כמו צעירים. כמעט לכולנו יש בגדים שאנחנו שומרים בארון ליום שבו נרד במשקל. אני מזמין אותך לעורר את הבגדים כי הקיץ זה עומד לקרות. אני מבטיח הדרכה בשפה פשוטה, ההרשמה להדרכה היא בחינם, לחצי על הסרטון וירשמי עכשיו.